בעוד כולנו עסוקים בהכנות אחרונות לחג, אלפי קשישים יעבירו אותו בין ארבע קירות בודדים, משוועים לחברה ולחיבוק חם של משפחה וחברים. הכתבה של סיוון חילאי. הנה, זה בעלי, זה אני. כל המשפחה שלי, משפחה טובה, כולם עזבו אותי. לא עשיתי רע לאף אחד, רק טוב בחיים. חגים הם זמנה של המשפחה הישראלית יחד, סביב שולחן עשיר באוכל ושמחה. אבל מה עם אלה שהחג עבורם הוא עוד אוסף של ימים בודדים? אחת מהם היא מרים שניידר, תושבת דרום תל אביב, שתיאלץ לחגוג את חג הפסח לבדה. שבעלי נפטר, והם אמרו, לא מכירים יותר את מי. מה אני אגיד לה? כאילו, מזלזלים בי, נשארתי יתומה. מה שווה אם יש לי בעל? אז הבית אני יכולה לאכול? לא, נשארתי בודדה מאוד. ארבעה מתוך עשרה קשישים בישראל סובלים מבדידות. בדידות שמובילה פעמים רבות לדיכאון ומצב נפשי חמור. הקושי כמובן מתבטא יותר בתקופת החגים. אני יוצאת בנווה שאנן, זה לא חג, אתה יודע, פתוח הכל. מה אני אעשה עם אותו שלי? נורא קשה, קשה. לא מאחלת את הבדידות הזה לאף אחד. מרים לא היחידה. קשישים רבים ננטשים על ידי משפחותיהם בבתי החולים ונאלצים לבלות שם את ערב החג. יום יומיים לפני החג אנחנו מתחילים להרגיש תנועה ערה של קשישים עם בני המשפחה שלהם, בנים, בנות, שמביאים אותם למיון. כשבאמת אנחנו מסתכלים על הקשיש, אין שום שינוי במצבו. אין דבר כזה, לא נוטשים אבא ואמא. ואם אין בני משפחה שידאגו להם, נשאלת השאלה כיצד המדינה פועלת על מנת לסייע לקשישים הבודדים בחג. תופעת הבדידות בגיל הזקנה היא תופעה משמעותית. זה אתגר חברתי שהמדינה צריכה לתת עליו את הדעת. יש שנם סקנים שכבר יודעים להיערך מראש ומתקשרים אלינו מבעוד מועד ומבקשים. הם מספרים לנו על חוויה של פתאום לא להיות לבד, שיש עוד מישהו איתם. גם במשרד לשוויון חברתי עושים מאמצים שאף קשיש לא יסעד לבד. אני שמחה לבשר לכם כי הסולידריות הישראלית בהדרה, מאות משפחות פנו אלינו על מנת לארח אזרחים ותיקים, ובזכותם אנחנו נהנה מזה שכמה שיותר אזרחים ותיקים לא יחגגו את החג לבד. למרות שלפעמים בני המשפחה לא נשארים לצד הקשיש, בחגים עם ישראל מתגייס למשימה ומוכיח שכולנו משפחה אחת. היום הזמינו אותי בגינה, יש באמת אחותי, תמיד שאנשים בודדים לא יהיו לבד. אנשים נורא נורא טובים. כואב הלב, כתבתנו סיוון חילאי, הזכרת בכתבה את העובדה שהקשישים מגיעים לבתי חולים להתאשפז לא כי הם חולים, אלא כי אין להם פשוט עם מי להיות. כן, הם מגיעים אל פתח חדרי המיון ומבקשים להתאשפז, את יודעת, הם ממציאים איזושהי סיבה דלקת או איזשהו משהו שלא באמת דורש אשפוז, והרופאים נשארים, את יודעת, לא יודעים מה לומר, אלא פשוט מקבלים אותם כדי שהם לא יישארו בביתם לבד. לצערנו, בהרבה מהמקרים זה מגיע מהילדים, הילדים של אותם קשישים פשוט מעדיפים לשלוח אותם לבית החולים, שיהיו שם מאשר שהם יעבו להם מהמסע בבית. זה מצב שהוא מאוד עצוב, ותוחלת החיים עולה כך הקשישים, מספר הקשישים בישראל הולך לעלות ואפילו להכפיל את עצמו בעשורים הקרובים, והמדינה חייבת למצוא לפתרון לדבר הזה. זה עצוב מאוד, ידוע שבדידות היא גורמת גם לתחלואה, וחייב למצוא איזה פתרון. בבריטניה אפילו מינו בחודשים האחרונים שרה לענייני בדידות. מבינים עד כמה החשיבות של בן אדם מבוגר שהוא בודד, כמה זה משפיע עליו ועל תוחלת החיים שלו, ועצוב מאוד שיש קשישים שחגגו את החג לבד. פשוט זה הולך וגם גובר, זאת הבעיה. אנחנו כבר נהיינו כל העולם של המסכים הזה, אז זה עוד יותר מגביר את הסיפור הזה, ובאמת, הכי כואב הלב, שבסוף זה הילדים שצריכים להיות שם בשביל ההורים שלהם, והם ברגעים האלה נעלמים, ואנחנו זה כואב. זאת אומרת, בסוף אנחנו אומרים, מי ידאג להם אם לא הילדים? קחו אחריות קצת. כן, מה עם מצוות כיבוד הורים, כשאנחנו שומעים על התופעה המזעזעת? קודם כל, זו המצווה הכי חשובה שיש, וכנראה שיש אנשים שגם את המצווה הזו
לא מסוגלים להבין את חשיבותה, וזה באמת, זה לא רק מצווה, זה דרך ארץ הכי בסיסית שיש. אבל אני חושב שפה מי שצריך להיכנס זה לא המדינה, מי שצריך להיכנס זה אנחנו, האזרחים, כל אחד בסביבתו, בשכונה שלו, בבניין שלו, לפתוח את העיניים, להסתכל, לדבר עם אנשים, להיות קשובים, וזה התפקיד של האזרח. אין מה לחכות למדינה, המדינה זה גוף מסורבל, כבד, גדול, כן. עושה מאמצים כמה שיכולה, בסוף זה אחריות שלנו כאזרחים. בהחלט, סיוון חילאי, תודה רבה לך.